העניין הוא הולך להיות לי. And when I come to a voluntary, I understand that to give is much better than receive. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. אפשרות לתת כזה דבר למישהי שכל כך תשמח מזה, וכמובן לשמח גם אותנו שאנחנו יכולים לאפשר לה את זה. יש מלאכים בכל מיני מקומות שנורא אוהבים לעשות לילדים טוב. ואנחנו היום נעשה דבר הכי כיפי לשירה. להראות לילד שהנה יש לו יום הולדת והוא חשוב וצריך אותו, כאילו גם זה, הוא חלק מהעולם. מלאכי יום הולדת בשבילי זה תרומה לקהילה, עזרה לאנשים שאין להם יכולת ולהרשות לעצמם את זה. יש פה פתקים, מאחורי כל פתק יש ציור של מקצוע. נתן לי יושר ועוד כוח רצון לעשות את זה. זה כיף כאילו לדעת שעשיתי משהו טוב. הביא להם ברכה משמיים. תודה רבה לכל הנוער המתנדב שעשה בשבילי את זה.